למה? תמיד השירים שלי הם כאילו באים מתוך אתה מטורף אילונה. מה יגיד מטופל שהוא יתקשר אליה? אתה מטורף אילונה? אחרי זה זה הולך ל... בסוף הלילה המציאו אותך משוגע, ואז זה הופך לכמו משוגע עצור את הדקירות. בקיצור, בית משוגע, בית משוגע, אף פעם היא לא יכולה לשים. אז היא יכולה לשים שיהיה רק טוב, שיהיה רק טוב, זה נחמד. כי אז הם לא התחרפנו. אז עם השיר הבא היה לה קונפליקט, כי השיר הזה הפך להיות איזשהו סוג של קונצנזוס מגניב. והיא ישבה בתוך חדר עם מטופל. ופשוט פתאום באמצע הטיפול בוקע לה צליל קריוקי היסטרי ששבר את כל הקריוקי כאילו במדינת ישראל, בוא נגיד ככה, והיא התבלבלה, פשוט לא יודעת מה להגיד, אם זה כאילו להגיד אוקיי נמשיך את הטיפול, הם מפריעים לי, הם מציקים לי, כי גם היא מזל בתולה והיא נורא ביקורתית וכל דבר מפריע לה, מי שמכיר אותה יודע. ומצד שני כאילו וואלה, זה שיר שהיא שותפה לטקסט שלו, אז כאילו, מה, היא תגידי עכשיו להפסיק? לא, היא מתרגשת. אז אימא, זה בשבילך, והפעם... אני ממש לא חשפתי את זה יותר מדי, ואתם מוזמנים גם להצטרף מתי שבא לכם, לשיר הנ"ל. איך בכיתי בגללך, זכרתי